שלום לכולן, איזה כיף שאנחנו נפגשות כאן עם המפתח הראשון, מפתח היציבה. כאן ענת אהרוני מלווה אותך להגשמה. אז מה זה מפתח היציבה ולמה בחרתי להתחיל דווקא במפתח הזה? כשאני אומרת יציבה, אני מדברת על הרובד הפיזי שלנו, ממש על הגוף, כן, על המיכל שנושא אותנו כאן על פני האדמה. ואז את שואלת את עצמך, אם אני רוצה שינוי שהוא מדבר על זוגיות חדשה, או שאני רוצה למגנט אליי איזה עבודה חדשה, מה קשור הגוף? אז ככה, השינויים שאני מלווה כבר הרבה מאוד שנים ומאות מאוד תהליכים שראיתי מתבצעים ככה אל מול עיניי, מאוד מאוד חשוב לי שהשינוי יהיה עמוק ושהשינוי יהיה יסודי ושהוא ייקח אותך וילווה אותך לכל חייך, אין דרך חזרה, אנחנו לא נחזור להרגלים הישנים. אז למה גוף? הגוף שלנו יכול לעשות שינויים מהירים. ולמה הכוונה? כשאני רוצה להרים את היד, היד מתרוממת, כשאני רוצה את הכתף, זה קורה באותה השנייה. וההשפעה, אתם יודעים, הגוף משפיע על המוח, והמוח משפיע על הגוף, ואם למשל אתם רואות תהליכים של חולי, אז זה אומר שלפני זה יתחולל איזשהו משהו במחשבות, משהו ברגשות, שהשפיע על הגוף, ואז אנחנו רואים מחלה בגוף. אפילו סתם צינון, שזה חולשה של המערכת החיסונית. אבל זה תהליך שהוא קצת יותר איטי, זה לוקח זמן עד שהמחשבות משפיעות על הרגשות והרגשות, על המערכת העצבית. אז אנחנו כאן בוחרות להיות יעילות. והשינוי שאנחנו נעשה הוא שינוי מאוד מאוד יסודי. ולכן אנחנו נתחיל בגוף. אנחנו פשוט משתמשות במיכל המדהים והחכם הזה, כדי שהוא יעזור לנו לעשות את השינוי איכותי ועוצמתי. אז הבקשה והתרגול שלי אליכן בסרטון הזה, תבחרו לכן איזשהו תרגול פיזיולוגי שתעשו אותו כל יום בחזרתיות. ומה שחשוב כאן זה באמת החזרה. עכשיו אנחנו לא הולכות להיות פה איזה ספורטאיות או מרתוניסטיות, יש בינינו גם כאלה. אני מדברת על איזשהו תרגיל מסוים, נגיד שבחרת לקפוץ 30 פעם בחבל, כל יום באותה שעה את תעשי את הפעולה הזאת. 30 פעם בחבל, בחרת לעשות את זה ב8 בבוקר כל יום או ב6, את תעשי את זה כל יום באותה שעה. זה ישדר למוח שלך, יש כאן איזשהו שינוי, יש כאן איזושהי פתיחה. זה פשוט יכין את השדה לזרוע את כל מה שאנחנו נרצה לזרוע שם. זה מגובה בהמון תהליכים שעבדו בצורה הזאת. אז תבחרי לך איזה תרגול את רוצה לעשות, זה גם יכול להיות תרגילי נשימה. אתם תראו שלאורך כל הסרטונים האלה, מה שמלווה אותנו מילה אחת מאוד מאוד משמעותית, שהיא נקראת אחריות. כאן, בסדרה הזאת של הסרטונים, אני מבקשת מכן לקחת על עצמכן אחריות, כמו שאנשים שלומדים לבד לוקחים על עצמם. זה לא כמו תלמיד בכיתה א' שהמורה מלווה אותו, וההורים בודקים מה הוא עשה, לא. יש לנו את האוטודידקט שהוא בוחר ללמוד לבד, ואז מתוכו הוא מביא את האחריות לעשות את מה שצריך לעשות, וגם את זה אתם תעשו כאן. המנחה שלכם זאת אני, דרך הסרטונים, אבל אתן מביאות איתכן את האחריות. ואם אתם רוצות באמת את השינוי הזה, שהוא יהיה לאורך זמן אפקטיבי ויעיל, תבצעו את התרגילים, תבצעו את מה שאני מבקשת מכן לבצע. תאמינו לי שזה ישתלם לכן. אני אשמח לשמוע אחר כך את הסיפורים שלכן. אז לסיכום, אנחנו מנצלות את היכולות המדהימות שיש לגוף שלנו להשפיע על ההפרשות ההורמונליות ועל כל המערכת העצבית בגוף, על ידי כך שאנחנו בוחרות תרגול פיזיולוגי יומי שיחזור על עצמו. ויש המון אפשרויות, אני אשמח לשמוע על הדרך היצירתית שלך. מה שחשוב, לחזור על זה ולחזור על זה כל יום באותה השעה. אשמח לשמוע את הרעיונות שלכם וניפגש בסרטון הבא מרתק, מפתח השפה. כאן ענת אהרוני מלווה אתכן להגשמה.